המושב האחרון של הכנס מוקדש לזכרו של נחום גרוס עמיתנו שהלך לעולמו לפני 4 חודשים, 7 ימים ועשייה. אני שמח שגם דני בנו של נחום ובני המשפחה נמצאים פה איתנו. לנחום הייתה זכות ראשונים. הוא היה חלוץ ההיסטוריונים הכלכליים בישראל שקיבל את הכשרתו ככלכלן מודרני. ראשיתה במחלקה לכלכלה של האוניברסיטה העברית בתחילת דרכה וסיומה לאחר קריירה עשירה בהוראה ובניהול במערכת החינוך התיכוני בישראל ולימודי דוקטורט במחלקה המובילה לכלכלה בברקלי. זכות ראשונים עמדה לו גם כמטפח הנמרץ של ההיסטוריה הכלכלית ושילובה במארג האקדמי של האוניברסיטה העברית ושל האקדמיה הישראלית בכללה. נראה לי שאין אכסניה מתאימה מזו של כנס האגודה הישראלית להיסטוריה כלכלית להעלאת זכרו של נחום במושב המוקדש לו שכותרתו כלכלת ישראל עבר הווה עתיד. לנו התלמידים כמו אמירה עופר וחמוני שהתחלנו ללמוד אצל נחום באוניברסיטה העברית מיד עם שובו ארצה מלימודיו בברקלי לפני 52 שנה, צולחת לי אמירה, המפגש איתו כהיסטוריון כלכלי, כלכלן, היה משב רוח רענן. בשיעורים ובמיוחד בסמינר המוסמך שלו, נחשפנו לראשונה לנתיב המחקרי החדש בהיסטוריוגרפיה הכלכלית, הנשען על תורת הכלכלה המודרנית ועל שיטות המחקר הכמותיות שפותחו בה. לידתו של נתיב זה הייתה בארצות הברית של סוף שנות ה-50 של המאה שעברה, אך אנחנו בפריפריה המזרח תיכונית לא היינו מודעים לו כלל. בונוס נוסף שקיבלנו מנחום באותם ימים, לא מעט בזכות עברו הרחוק כתלמיד בבוסמת, בית הספר המקצועי תיכוני של הטכניון בחיפה, שברבות הימים גם הפך בו למורה ולסגן מנהל פדגוגי, היו ההסברים המאלפים של מייבין אמיתי על אופן הפעולה של מכונת הקיטור, ושל חידושים טכנולוגיים אחרים פרי המהפכה התעשייתית. בקיץ 1971 פרסם נחום ברבעון לכלכלה מאמר שכותרתו ארץ ישראל כשוק משותף ולקח המונרכיה האבסבורגית. במאמר זה הוא נשען על תחום התמחותו דאז, כלכלת אוסטריה האבסבורגית בעת החדשה, שבו כבר רכש לו באותו זמן מעמד של חוקר בעל שם, לשם התבוננות ביחסים הכלכליים שבין ישראל לשטחי הגדה ועזה מנקודת תצפית מעניינת ובלתי שגרתית. זו הייתה הגיחה הראשונה של נחום אל הטריטוריה המזרח תיכונית שבישרה על ההסבה המקצועית שיעשה בהמשך דרכו המחקרית בעבר מאוסטריה לארץ ישראל. אם תרצו, הייתה זו עלייתו השנייה מאוסטריה ארצה, כשהחל בקריירה המרכזית שלו כהיסטוריון כלכלי, המתעד ומנתח בחיבוריו החלוציים פרקים בכלכלת ארץ ישראל משלהי התקופה העות'מאנית ועד לשנות הבראשית של מדינת ישראל. בעבודתו אימץ נחום את תפיסת ההיסטוריוגרפיה הכלכלית החדשה, על פי התיאוריה ושיטות המחקר בכלכלה מהוות ספק הכרחי, אם כי לא בלעדי, של כלי ניתוח של ההיסטוריון הכלכלי לעשות בהם שימוש. דוגמה בולטת לכך היא המאמר שכתב במשותף עם ההיסטוריון חיים גרבר, אינפלציה או דפלציה בסוריה ובארץ ישראל במאה ה-19. במאמר זה נעשה שימוש מושכל בתיאוריה המקרו-כלכלית של משק פתוח כדי לארגן את המידע המועט שקיים ולזהות באמצעותו את התהליך האינפלציוני במחירים מקומיים כתוצאה של גידול בכמות הכסף האסימוני, token money, ולהבחינו מהמגמה הדפלציונית של ייצוא מטבעות זהב וכסף בעלי ערך מלא במשטר המוניטרי של האזור. דוגמה מובהקת אחרת בצד האמפירי מהווה השימוש הנרחב והמושכל שעשה נחום במדני התקציב של ממשלת המנדט כדי לנתח את המדיניות הכלכלית של ממשלת ארץ ישראל במאמר היסודי והמקיף שכתב בנושא. אך נחום לא הסתפק בעבודות הטיפוסיות להיסטוריוגרפיה הכלכלית הכלכלנית, והרחיב את תחומי התעניינותו לתחומים ונושאים מגוונים נוספים. בהקשר זה ראוי לציין בין השאר
את מאמרו המרתק על תפיסתו הכלכלית של הרצל ומקורותיה האינטלקטואליים, כמו גם את המאמר שעסק בקליטת עולים אקדמיים בשנות ה-20 והמחקר ההידרולוגי. במאמר זה העלה נחום, באמצעות מקרה הבוחן של תחום משאבי המים, שאלות בעלות חשיבות למדרגה ראשונה על הקשר בין אידיאולוגיה למעשה בסדר העדיפויות של הממסד הציוני, באשר למדיניות הפיתוח של תשתיות לאומיות ואילוציה. במקביל, פותח המאמר צוהר לחקר התופעה החברתית-כלכלית המרתקת של היוזמה האישית בקרב עולי שנות ה-20 ומיניה הלאומיים בבחירת תחומי לימוד והכשרה מקצועית טרם עלייה, וכן לבחינת הזיקה שבין קליטתם התעסוקתית בארץ והשקעתם המקדימה בהונם האנושי. כללית ניתן לחלק אם כחלוקה גסה משהו את מפעלו המדעי של נחום בתחום ההיסטוריה הכלכלית של ארץ ישראל לשני טיפוסי עבודות. טיפוס אחד הוא עבודות שמסכמות ולו סיכום ביניים, תחום או נושא, בין אלה בולטים מאמריו על כלכלת ארץ ישראל בשלהי התקופה העות'מאנית, על המדיניות הכלכלית של ממשלת המנדט ועל המשטר הכלכלי בעשור הראשון למדינה. גם את הספר שכתב יחד עם יצחק גרינברג על תולדות בנק הפועלים ניתן לשייך לקבוצה זו. הטיפוס השני הן עבודות שפותחות פתח לשאלות חדשות, או כאלו שמחדדות סוגיות ידועות שנחום העמידן לבחינה מחודשת. העבודות מטיפוס זה כוללות בין השאר את המאמרים שעוסקים במבנה הענפי ובכושר התחרות של המשק היהודי בתקופת המנדט, ואת עיוניו בנושאי יזמות, יוזמה חופשית ושוק מתוכנן בתקופת היישוב והמדינה. בעבודות אלו הציע נחום מגוון של שאלות מאתגרות שהתמודדות איתן תוכל להמשיך ולפרנס את חוקרי העבר הכלכלי של הארץ. אסיים ברשותכם בנימה אישית על נחום האדם כמורה וחבר. אלינו תלמידיו הקרובים הוא התייחס יחס אבאי של ממש, שנבע מאישיותו החמה ומהתעניינותו האמיתית בחיינו הרבה מעבר לתחום הלימודי. בהקשר זה זכור לי במיוחד הביקור של אתי אשתי ושלי בביתם של נחום ושרה ערב נסיעתנו ללימודי דוקטורט בשיקגו בשנת 1968. נחום צייד אותנו אז בעיצה, הייתי אומר אפילו בהנחיה, שעיקרה היה כי חשוב מאוד שנקדיש את הזמן הדרוש ללימודים ולמחקר, אך לא פחות חשוב שנעשה למשפחתנו ונחזור ארצה לא רק עם דוקטורטים אלא גם עם ילדים. למותר לציין, כפי שאתם ודאי מנחשים, שעשינו כמצוותו. דני, בנו של נחום, שלח לי בימים אלה פתק משנת 1993 שמצא בין ניירותיו של אביו ובו נכתב: השתתפנו במהלך הסמסטר הקודם בקורס שהעברת במבוא לכלכלה. הרגשתנו היא שלמדנו עם מורה ואדם יוצא דופן בנוף האוניברסיטה. המילים בפתק זה מצביעות על כך שלא הייתה שום שחיקה ביחסו של נחום לתלמידיו, יחס שלא נס לאחור גם לאחר עשרות שנות הוראה. הקשר ההדוק בין נחום לבינינו כתלמידים הפך עבורי בהמשך דרכנו המשותפות בהוראה ובשטחי עניין ומחקר לחברות אמיצה ולידידות אמת. את זכרו של נחום ואת זכרה של חברות זו אמשיך לנצור.